אהלן, מה שלומכם? איזה כיף לראות אתכם. כל הכבוד לכם שאתם שוב פה מתגייסים בימי קורונה לשמור על המתח הלימודי ולהתכונן לבחינת הבגרות האחרונה שלכם במתמטיקה בשאלון 482. אני נעמה טל ואני מורה למתמטיקה והיום אנחנו נלמד את פונקציות טרגונומטריות חלק ב', נמשיך. השיעור הזה יכול להתאים גם לתלמידים בכיתה י"א שלומדים בחמש יחידות. אבל הוא בעיקר מיועד לכם, תלמידי ארבע יחידות בכיתה י"ב. אז בואו נראה מה נעשה היום. אנחנו נכיר דרך נוספת למדידת זוויות את הרדיאן. עד היום למדנו למדוד זוויות במעלות, ונלמד עכשיו למדוד זוויות ברדיאנים. נראה איך נראים הגרפים של הפונקציות סינוס, טנגנס וקוסינוס, ונראה אילו תכונות אנחנו יכולים להסיק מהגרפים של הפונקציות. אני מקווה שנספיק את כל זה, ואם לא, אז נמשיך בשיעור הבא. אז בואו נתחיל, הזכרנו כבר בתחילת השיעור הקודם שבשנה שעברה עסקנו בפונקציות הטורגונומטריות, בעיקר מתוך הפריזמה של המשולש ישר הזווית, והגדרנו את הטנגנס, הסינוס והקוסינוס בתור יחסים בין צלעות וזוויות במשולש ישר זווית. השנה אנחנו מסתכלים עליהם מכיוון קצת אחר, הכרנו את מעגל היחידה, הגדרנו אותו כמעגל שהוא מעגל קנוני, מעגל שהמרכז שלו הוא בראשית הצירים והרדיוס שלו הוא יחידה אחת. ודיברנו על זה שכל הנקודות על המעגל נמצאות במרחק של יחידה אחת בדיוק מראשית הצירים. למדנו למדוד זווית מרכזית מיוחדת בשם זווית סיבוב, שזאת זווית מרכזית שיש לה שוק אחת קבועה שמונחת על הכיוון החיובי של ציר ה-X, והשוק השנייה מתקבלת מסיבוב של מחוג הרדיוס או נגד כיוון השעון או עם כיוון השעון, לפי גודל הזווית. אמרנו שלזווית כזאת קוראים זווית סיבוב. כשהמחוג הרדיוס נע בכיוון החיובי, בכיוון עם כיוון השעון, אנחנו אומרים שזאת זווית שלילית, וכשהוא נע נגד כיוון השעון, אנחנו אומרים שזאת זווית חיובית. דיברנו על זה שזווית יכולה להיות גדולה מ-360 מעלות, או קטנה ממינוס 360 מעלות, ופשוט מסתובבים סיבובים נוספים סביב המעגל. אחר כך הגדרנו את הסינוס והקוסינוס במעגל היחידה, ודיברנו על כך שסינוס של זווית אלפא, הוא שיעור ה-Y של נקודת קצה המחוג לאחר שהמחוג עבר סיבוב בגודל Alpha במעלות, ופה אני רואה שהטעות שלי מהשיעור הקודם חוזרת, לא תיקנתי אותה, אני מתנצלת. וקוסינוס של זווית Alpha הוא שיעור ה-X של נקודת קצה המחוג, אחרי שהמחוג עבר סיבוב בגודל Alpha במעלות. במילים אחרות, כל נקודה ונקודה על המעגל, שיעור ה-X שלה מתאים לקוסינוס של הזווית, הוא הקוסינוס של הזווית Alpha, ושיעור ה-Y שלה הוא הסינוס של זווית Alpha. ועכשיו אנחנו עוברים לדבר על הרדיאן. בשביל מה עשינו בעצם את כל זה? מה עשינו? חזרנו על הפונקציות הטריגונומטריות במשולש ישר זווית, הכרנו את מעגל היחידה ולמדנו על מדידת זוויות במעגל היחידה, הגדרנו את הפונקציות סינוס וקוסינוס במעגל היחידה, וחזרנו על המושגים קשת עיגול גזרה, למדנו על אורך קשת, על אורך קשת של גזרה. עכשיו אנחנו נדבר רגע על מדידת זוויות במעלות. ככה אנחנו רגילים למדוד זוויות כל החיים שלנו. כשמחוג המעגל עשה סיבוב שלם נגד כיוון השעון, אמרנו שהוא עשה סיבוב של 360 מעלות. בעצם חילקנו את המעגל, חלוקה שרירותית, ל-360 גזרות, שכל אחת מהן היא בת מעלה אחת. החלוקה הזאת היא חלוקה מאוד מאוד עתיקה. כבר הבבלים, לפני 5000 שנה, עשו את החלוקה הזאת. אבל עכשיו אנחנו הולכים להכיר יחידת מידה חדשה לזוויות. יחידה שקוראים לה רדיאן. בעצם הגודל של הזווית הזאת הוא נקבע כגודל טהור. אין לו ממד, זה לא משהו שאנחנו מודדים אותו בסנטימטר או בסנטימטר מרובע, או בסנטימטר מעוקב, או מטר או קילומטר, לא משנה, אלא זה פשוט יחס בין שני גדלים, בין אורך הקשת שעשה המחוג לבין אורך רדיוס המעגל. מה שאנחנו נגלה שככל שהזווית יותר גדולה, זווית מרכזית, ככה אורך הקשת, הקשת שנוצרת היא יותר גדולה ולכן גם היחס שבין אורך הקשת לרדיוס יגדל. אנחנו נראה שלמעגלים בעלי רדיוסים שונים, לאותה זווית, נשמר היחס בין אורך הקשת ואורך הרדיוס. אז מה זה בעצם רדיאן? אם אנחנו מודדים אורך קשת של גזרה באורך של רדיוס המעגל, אז אנחנו נאמר שהזווית המתאימה היא בגודל רדיאן 1. שימו לב, אורך הקשת הזאת, שאני מסמנת אותה עכשיו, הקשת CD, שווה בדיוק לרדיוס המעגל שווה, במקרה הזה שיש לנו פה את מעגל היחידה, הוא שווה ל-1 רדיאן, סליחה, הזווית היא 1 רדיאן, אורך הקשת הוא רדיוס, במקרה הזה 1, אבל זה גם אם הרדיוס היה 2, אז אורך הקשת המתאימה גם הייתה 2, אוקיי? היחס נשמר. ולזווית כזאת, אוקיי? כאשר אורך קשת הגזרה שווה באורכה לרדיוס, אנחנו אומרים שהזווית המרכזית המתאימה היא בגודל רדיאן 1. שימו לב, לא מעלות, אלא רדיאנים. איך אנחנו נמיר בין רדיאנים למעלות? אם יש לנו רדיאן 1, כמה מעלות זה רדיאן 1? אז בואו נסתכל בעצם על הנוסחה שנמצאת לנו כאן ובעצם כבר עסקנו בה קודם. אנחנו אומרים שהיחס שבין אורך קשת הגזרה להיקף העיגול הוא בעצם שווה לזווית המרכזית במעלות לחלק ל-360, כי זה כל המעלות במעגל. אז אם נסתכל רגע על זווית בת רדיאן 1, כמה היא במעלות? אנחנו יודעים שאורך קשת הגזרה הוא 1 רדיוס, אוקיי? ואנחנו מחלקים אותו בשני פאי, שזה היקף המעגל כולו. למה זה היקף המעגל? למדנו שהיקף מעגל הוא שני פאי r, אבל אם הרדיוס שלנו הוא 1, אז היקף המעגל הוא שני פאי. והזווית שאנחנו מחפשים היא אלפא, חלקי 360, שזה סכום כל הזוויות במעלות. אם אנחנו נפשט את העניין הזה, נבודד את אלפא, נקבל 1 לחלק לשני פאי, אפשר ללכת למחשבון ולכתוב 1 חלקי שני פאי. ולהכפיל ב-360, פה אנחנו קצת צמצמנו. אם נלך למחשבון ונכתוב בו 180 חלקי פאי, נקבל 57.3 מעלות. כלומר, זווית בת רדיאן 1 היא שקולה שווה לזווית בת 57.3 מעלות. כמה מעלות תהיה שווה זווית בגודל שני פאי רדיאנים? סליחה, שני רדיאנים. שני רדיאנים. אפשר להכפיל פי שתיים. אם 57.3 מעלות זה רדיאן אחד, אז שני רדיאנים זה יהיה 57.3 כפול שתיים. זה נכון, אבל אנחנו יכולים גם שוב להשתמש בנוסחה. אנחנו אומרים, היחס המבוקש מבחינתנו הוא שני רדיאנים חלקי שני פאי רדיאנים, שזה היקף כל המעגל, זה בעצם שווה לאותה זווית אלפא שאנחנו מחפשים, חלקי 360. נקבל שאלפא שווה ל-360 חלקי פאי, לכו למחשבון, 390 חלקי פאי תקבלו 114.6. אם תחלקו 114.6 ב-2 תקבלו בדיוק 57.3. כלומר, כמה, תהיה שווה זו... שו... כמה מעלות תהיה שווה זווית בת שלושה רדיאנים, אפשר להכפיל 57.3 פי 3, ואפשר להשתמש בנוסחה שלנו ולקבל, שימו לב, אנחנו גם יכולים לראות. פה זה 180 חלקי פאי, פה זה 360 חלקי פאי, פה זה 540 חלקי פאי, כל הזמן אנחנו מכפילים ואנחנו מקבלים שזה שווה ל-171.9. זאת אומרת ש-180 מעלות זה קצת יותר משלושה רדיאנים. אז בואו נשאל רגע את השאלה הבאה, כמה רדיאנים יש במעגל שלם? מה יהיה הגודל של זווית אלפא אם המחוג עובר זוו... סיבוב שלם? כאשר המחוג עובר סיבוב שלם, לא משנה אם זה עם כיוון, נגד כיוון השעון או עם כיוון השעון, אנחנו יודעים שזאת זווית בת 360 מעלות. איזה חלק מהיקף המעגל, העיגול עובר המחוג בסיבוב שלם? יפה מאוד, את כל ההיקף. את כל ההיקף, כלומר, שני פאי. ולכן אנחנו נאמר שגודל הזווית של סיבוב שלם שעובר על כל המעגל היא שני פאי רדיאנים. נגיע אם כן למסקנה שזווית של 360 מעלות שווה לשני פאי רדיאנים. אז כמה תהיה שווה זווית של 180 מעלות ברדיאנים? חצי מזה, יפה מאוד, פאי רדיאנים. אז בדיוק הנה השאלה, אנחנו רואים פה חצי סיבוב, כאשר המחוג עשה חצי סיבוב במעגל, אמרנו שזו זווית של 180 מעלות, ראינו שגודל הזווית של סיבוב שלהם היא שני פאי רדיאנים. נגיע אם כן למסקנה שזווית של 180 מעלות היא שווה לפאי רדיאנים. אוקיי, זה קצת קשה בהתחלה באמת להבין מה זה ולמה צריכים את זה. אני מבקשת שתתעזרו טיפה בסבלנות, עוד מעט זה יהיה מובן. אנחנו נמיר עכשיו טיפה ממעלות לרדיאנים. אפשר להשתמש בנוסחה שנמצאת כאן, נציב בה את המעלות, ואפשר לחשוב. כל הזמן במונחים של... מעגל שלם, היקף המעגל הוא שני פאי רדיאנים, 360 מעלות. 90 מעלות זה רבע, אוקיי? רבע היקף מעגל. כמה זה שני פאי חלקי 4? חצי פאי, ונקבל פאי חלקי 2 או חצי פאי רדיאנים. 30 מעלות, כמה זה 30 מעלות מתוך 360? 1 חלקי 12, יפה. אבל מעגל שלם ברדיאנים זה שני פאי רדיאנים. ולכן נקבל פה שישית, בסדר? 1 חלקי 12, אבל כפול 2. 120 מעלות. אנחנו יודעים ש-120 מעלות זה שליש ממעגל, זאת זווית מרכזית שמתאימה לשליש מהיקף המעגל. אם היקף המעגל כולו הוא שני פאי רדיאנים, הרי שיש לנו פה שליש משני פאי רדיאנים, כלומר שני שליש פאי רדיאנים. 60 מעלות, 60 מעלות זה שישית מהיקף המעגל. ולכן נקבל פה שישית כפול שני פאי, שזה שליש פאי רדיאנים. ואם נלך על 135 מעלות, 135 מעלות טיפה יותר מסובך, אבל אפשר לחלק 135 ב-360 ולהכפיל בשני פאי, ונקבל שלושת רבעי פאי. שוב, אפשר גם כמובן להציב פה בנוסחה שלנו ולמצוא בדיוק כמה רדיאנים זה 135 מעלות. אז למה בכלל צריך את הרדיאן הזה? היה הרבה יותר נוח במעלות. כמו כל דבר חדש שאנחנו עושים, קשה לנו להתרגל. באמת זה קשה. אבל אנחנו נראה בהמשך שכשאנחנו עוברים לדבר על פונקציות טרגונומטריות, שתחום ההגדרה שלה הוא המספרים הממשיים, אי אפשר להשתמש במעלות, אבל ביחידת המידה הרדיאן דווקא כן. אז גם אם עדיין זה עוד לא ברור, אני מבטיחה שבקרוב זה יובן ויהיה לנו שימושים. בואו נתחיל לדבר על... גרפים של פונקציות טרוגונומטריות. רק נעשה סדר. אנחנו, בכל המהלך הזה עברנו לדבר על פונקציות טרוגונומטריות, עזבנו את המשולש של שער זווית, ‫עברנו למעגל היחידה, דיברנו על זוויות סיבוב, הגדרנו את סינוס וקוסינוס במעגל היחידה, ואז פתאום הגדרנו, לא, לא פתאום, אבל הגדרנו את היחידה נוספת, דרך נוספת למדוד בה זוויות, יחידת מידה נוספת, יחידה שנקראת רדיאן, שהיא נשענת על הקשר ‫שבין אור קשת הגזרה לבין הרדיוס ועכשיו אנחנו הולכים לשרטט את הגרפים של פונקציית הסינוס והקוסינוס ואם נספיק גם לשרטט את פונקציית הטנגנס. בכל מקרה, את מה שאנחנו עושים אפשר כרגע גם לעשות במעלות ואנחנו כל הזמן נזוז בין שני הייצוגים כדי שאתם תוכלו בקלות לעבור מרדיאנים למעלות וממעלות לרדיאנים כדי שיהיה לכם נוח. קודם כל נזכיר כמה תכונות של פונקציית הסינוס שיעזרו לנו לשרטט את הגרף שלו. אמרנו שזאת פונקציה, זוכרים? בואו נדבר על מה ההגדרה של סינוס. אמרנו שסינוס של זווית אלפא זה שיעור ה-Y של נקודת קצה המחוג, אחרי שהמחוג עבר מסלול בגודל אלפא, שכמובן אפשר למדוד אותו במעלות וברדיאנים. ואמרנו שלכל מספר ממשי, אוקיי? גם אם אני אקח מינוס שורש 3, מינוס 2,578, 14.7, שורש 17, אני יכולה למצוא את הסינוס של זה. זאת זווית שאני יכולה פשוט למצוא את הסינוס שלה. ראינו פה כל מיני אה, ערכים שונים של פונקציות הסינוס, תסתכלו פה על, באמת על ערכי ה-y של הנקודות, זה רק דוגמאות מה שיש כאן, ואנחנו עכשיו הולכים להסתכל על ערכי פונקציות הסינוס בין 0 ל-2π, ואחר כך נרחיב את נקודת המבט שלנו לכל המספרים. מה קורה לערכי פונקציות הסינוס ברביע הראשון? אני מזכירה, הרביע הראשון זה בין 0 ל-90 מעלות, או בין 0 לחצי π רדיאני. שימו לב, נעבור כל הזמן בין הייצוגים. באפס מעלות הסינוס שווה אפס. בשלושים מעלות, שזה פאי חלקי שש רדיאן, אנחנו רואים שסינוס הוא כבר חצי. זאת אומרת, יש לנו פה עלייה. ב-45 מעלות שורש 2 חלקי 2. ארבעים וחמש מעלות זה פאי חלקי 4 רדיאנים. אנחנו רואים שיש לנו פה כל הזמן, כל הזמן עלייה. בשישים מעלות, שזה שליש פאי רדיאנים, אנחנו כבר בשורש 3 חלקי 2. זה כבר 0.866, אנחנו הולכים ומתקרבים לאחת, ובתשעים מעלות, שזה חצי פאי, פאי חלקי 2, אנחנו כבר באחת. כלומר, ברביע הראשון, הערכים של פונקציית הסינוס הם חיוביים, והם עולים. כלומר, הפונקציה שלנו, אנחנו רואים שהיא עולה ברביע הראשון, בין 0 לחצי פאי. מה קורה לנו בחצי פאי? בחצי פאי, אנחנו בתשעים מעלות, מגיעים למעשה למקסימום. איך אני רואה שהגענו למקסימום? כי בואו תראו מה קורה לנו כאן מחצי פאי. מחצי פאי אנחנו מתחילים לרדת. שורש 3 חלקי 2 הוא יותר קטן מאחת, ב-120 מעלות, שני שליש פאי. שורש 2 חלקי 2 זה מספר עוד יותר קטן ב-135 מעלות, שזה שלושת ערבי פאי רדיאנים. 150 מעלות, שזה חמש שישיות פאי, אנחנו כבר בחצי. וב-180 מעלות אנחנו מגיעים לאפס. כלומר, מה תהיה המסקנה שלנו? ברביע השני, הפונקציה שלנו, פונקציית הסינוס, עדיין חיובית, אבל יורדת. אם עד לחצי פאי היא עלתה, ומחצי פאי היא יורדת, אנחנו מבינים שתהיה לנו שם כנראה איזו נקודה. יפה מאוד, נקודת מקסימום. נמשיך לרביע השלישי ולרביעי. אפשר לראות ברביע השלישי שהפונקציה שלנו נהיית שלילית, תראו את ערכי ה-y, מינוס חצי, מינוס שורש 2 חלקי 2, מינוס שורש 3 חלקי 2, עד למינוס 1, גם שליליים וגם הפונקציה ממשיכה לרדת. ברביע הרביעי ערכי הפונקציה שלנו, סינוס עדיין שליליים, אבל הפונקציה שלנו כבר מתחילה לעלות, ממינוס 1 למינוס שורש 3 חלקי 2, למינוס שורש 2 חלקי 2, עד שנגיע בסוף ל-0. אז אנחנו ננסה לסרטט את גרף הפונקציה ולצורך זה נעזר ביישומון של גיאוגברה שאני נכנסת אליו עכשיו, אתם מיד רואים אותו. אני אבקש מה... מהפונקציה, אני אבקש מהתוכנה להתחיל לסרטט לי את גרף פונקציית הסינוס לפי הזוויות במעגל היחידה ונתחיל מפה ונראה מה קורה. שימו לב, בעצם מה שמסורטט שה... לי פה, כל זווית על מעגל היחידה, מסורטט הערך ה-Y שלה, כלומר הסינוס שלה. ותראו איזה גרף קיבלתי. קיבלתי פה גרף, שכמו שאמרנו, זה גרף סינוס, בין 0 ל-360 מעלות, או בין 0 ל-2 פאי רדיאנים. אנחנו רואים שמ-0 עד ל-90 מעלות הפונקציה שלנו עולה, ויש לה נקודת מקסימום. אחר כך בין 90 מעלות עד ל-270 מעלות, כלומר מחצי פאי עד פאי וחצי, הפונקציה שלנו יורדת, חלק מהזמן עד פאי היא חיובית ואחר כך היא שלילית, ומ-270 מעלות היא מתחילה לטפס בחזרה. אז נחזור למצגת, נחזור למצגת שלנו, ונבין מה קרה פה. הנה יש לנו פה שרטוט של גרף פונקציית הסינוס. אוקיי? ועכשיו אנחנו ננסה... לראות, קודם כל, מיד אנחנו נוכל לראות הרבה מאוד תכונות שקורות פה על הפונקציה, ‫אבל מה יקרה לנו אם ניקח זוויות יותר מ-360 מעלות, יותר משני פאי רדיאנים, או פחות ממינוס, פחות מאפס, ‫לא ראינו פה פחות מאפס. שימו לב, יש לי כאן שרטוט של הגרף, בערך ממינוס שניים וחצי פאי, ‫שזה מינוס 540 מעלות, עד ל-7.5 Pi, 3.5, סליחה, 3.5 Pi. מה אנחנו רואים על הפונקציה הזאת? תסתכלו, הפונקציה מתחילה לחזור על עצמה. בין 0 ל-2 Pi אנחנו רואים את המחזור הראשון, ואז היא ממשיכה ועושה בדיוק את אותו דבר. וגם כאן אנחנו רואים, שימו לב, הפונקציה שלנו בעצם היא פונקציה מחזורית. אוקיי? כאשר הזווית גדולה יותר מ-360 מעלות, שני פאי רדיאנים, במעגל היחידה נתאים לזווית הזאת את הזווית של הנקודה שמתאימה לשארית החלוקה. לדוגמה, אם יש לנו 450 מעלות, זה 2.5 וחצי פאי, זה יהיה בדיוק את אותה נקודה שמתאימה ל-90 מעלות. 450 חלקי 360, זה אחד עם שארית 90, ונקבל את אותה נקודה. אז אנחנו רואים שפונקציית הסינוס היא פונקציה מחזורית, חוזרת על עצמה, כל 360 מעלות, כל שני פאי רדיאנים, ואנחנו רואים פה את המחזוריות בגרף, ואנחנו מיד נצא להפסקה, אבל אני רוצה לשלוח אתכם להפסקה, כאשר אתם חושבים, מסתכלים על הגרף, ומנסים לראות איזה תכונות אפשר ללמוד ממנו. תחשבו על תכונות של עלייה וירידה, חיוביות ושליליות, נקודות אפס, נקודות קיצון, ואנחנו ניפגש כאן בדיוק בעוד עשר דקות. תהנו! לראות אתכם, כמה טוב שחזרתם. בואו ויצטרפו אליי לחלק האחרון של השיעור בפונקציות טריגונומטריות. אנחנו היינו בדיוק באמצע השאלה איזה תכונות אפשר ללמוד מהגרף של פונקציות הסינוס. אז תסתכלו על הגרף שנמצא פה ונסתכל על התכונה הראשונה, שכבר למעשה התחלנו לדבר עליה, והיא תכונת המחזוריות. אנחנו רואים שגרף הסינוס חוזר על עצמו כל 360 מעלות או כל שני פאי רדיאנים. זאת אומרת שהוא יתנהג בדיוק אותו דבר. אם אני אקח שתי נקודות שנמצאות במרחק, שתי זוויות, שנמצאות במרחק של 360 מעלות זו מזו, או שני פאי רדיאנים זו מזו, יהיה להם בדיוק את אותו ערך של סינוס. בואו נראה לדוגמה. סינוס של 0, אפשר לראות אותו פה, סינוס של 0 הוא 0. גם סינוס של 360, של שני פאי רדיאנים, הוא גם כן 0. אוקיי? Okay. וגם סינוס של מינוס שני פאי, שזה מינוס 360 מעלות, הוא גם כן אפס. בואו ניקח דוגמה נוספת. סינוס של 90 מעלות, הלא הוא פאי חלקי 2, הוא אחת. רואים? אם ננדוד מכאן 360 מעלות ל-2.5 פאי, או ל-450 מעלות, נקבל בדיוק את אותו ערך, פאי, אחת, סליחה. וגם אם ניקח... מינוס שני פאי שמאלה, אוקיי? נלך במינוס 360 מעלות, 90 פחות 360 מינוס 270 או מינוס פאי וחצי, נקבל גם כאן מינוס, נקבל אחת, אוקיי? כלומר, אנחנו רואים שלנקודות שנמצאות, לזוויות שנמצאות במרחקים של 360 מעלות זו מזו, או שני פאי רדיאנים זו מזו, שימו לב, אני כל הזמן... ממירה בין רדיאנים למעלות כדי שיהיה לנו קל לדבר את השפה הרדיאנית. אני מתרגמת. אז לכל שתי זוויות שרחוקות זו מזו, מרחק של שני פאי רדיאנים, 360 מעלות, יהיה את אותו ערך של סינוס. ניקח דוגמה נוספת. למשל, אנחנו ראינו שסינוס של 30 מעלות או שישית פאי חצי. זה בערך כאן. אוקיי? אז אם זה... שישית פאי, שלושים מעלות, גם נצפה שב-390 מעלות, כלומר ב-2 ושישית פאי, יהיה את אותו ערך של y חצי. זו תכונת המחזוריות. תכונה נוספת שאנחנו יכולים לראות, היא הערכים שהפונקציה מקבלת. אנחנו רגילים שיש לנו פונקציות ששואפות לאינסוף, או למינוס אינסוף, תחשבו על x בשנייה, x בשלישית, יש לנו פונקציות שהן שואפות, יש להן אסימפטוטות אופקיות. פונקציית הסינוס היא פונקציה שטווח הערכים שלה, אוקיי, היא מקבלת מספרים שהם רק בין מינוס 1 לאחת. שימו לב, אין אף ערך של הפונקציה, אוקיי, אין אף זווית שעבורה סינוס של הזווית יהיה מספר גדול מאחת או קטן ממינוס 1. למה זה קורה? כי איך הגדרנו את פונקציית הסינוס? הגדרנו את פונקציית הסינוס כפונקציה שמתאימה לכל זווית סיבוב. שיעור y של נקודה על מעגל היחידה. שיעור ה-y המקסימלי במעגל היחידה הוא 1. שיעור ה-y המינימלי במעגל היחידה הוא מינוס 1. לכן, תחום הערכים שהפונקציה מקבלת הוא רק מספרים בין 1 למינוס 1, כולל כמובן הקצוות 1 ומינוס 1 אפשר לראות את זה מאוד יפה בשרטוט שלנו. אתם רואים ש... אין לנו אף ערך שעובר את, את אחת, אנחנו רואים שיש לנו פה גם נקודות מקסימום ומינימום, מקסימום באחת ומינימום במינוס אחת, שיעורי ה-y שלהן, אבל מיד נמשיך ונדבר על זה. אפשר לדבר גם על נקודות החיתוך עם הצירים, ומה עם תחומי החיוביות והשליליות. אז כמובן עם ציר y יש נקודת חיתוך אחת ב-0, 0, סינוס של 0 זה 0. איפה עוד חותכת הפונקציה את ציר x? אנחנו ראינו ששיעור, מתי שיעור ה-y של נקודות אל מעגל היחידה הוא 0, זה קורה ב-0 מעלות או 0 רדיאנים, וב-180 מעלות או פאי רדיאנים. באמת שימו לב, אנחנו רואים פה שכל 180 מעלות, כל פאי רדיאנים, יש לנו נקודת חיתוך עם ציר ה-X, נקודות החיתוך עם ציר ה-X קובעות לנו גם מתי הפונקציה חיובית ומתי היא שלילית. מקודם, כשהסתכלנו במעגל היחידה, ראינו שפונקציית הסינוס היא חיובית ברביעים הראשון והשני. אפשר לראות את זה כאן, שזה בין 0 ל-π, בין 0 ל-180 מעלות, ואילו היא שלילית ברביע השלישי והרביעי, בין 180 מעלות ל-360 מעלות, או בין π ל-2π רדיאנים, כאן יש לנו מינוס. ושימו לב, אנחנו גם רואים את המחזוריות של זה. המחזוריות היא מתרחשת גם בתחומי החיוביות והשליליות, בכל, בכל התחומים. אוקיי, גם תחומי עלייה וירידה אנחנו יכולים לראות פה. אפשר לראות שהפונקציה שלנו למעשה מתחילה לעלות ממינוס פאי חלקי 2, שאז יש לה נקודת קיצון, דיברנו על נקודות הקיצון, אני אכרוך ביחד את נקודות הקיצון ותחומי העלייה והירידה. אנחנו רואים שלפונקציה יש נקודת מקסימום בחצי פאי, ב-90 מעלות, שווה באמת לאחת, שיעור ה-y שלה הוא אחת, זאת נקודת מקסימום, וכמובן כל 360 מעלות, כל שני פאי רדיאנים תהיה לנו נקודת מקסימום, ויש לנו נקודת מינימום ב-270 מעלות, בפאי וחצי, במינוס אחת. אז שימו לב, אפשר לראות קודם כל שהפונקציה שלנו יורדת בין חצי פאי לפאי וחצי, בהתחלה היא חיובית, אחר כך היא שלילית, אבל בוודאי יש לנו פה ירידה. מצד שני, אנחנו רואים שהעלייה שלנו מתחילה כבר מפאי וחצי, או ממינוס חצי פאי, עד לחצי פאי. אז פה יש לנו טבלה מסכמת, היא קצת מתישה, אבל אנחנו נעבור עליה ככה בצורה מאוד קלילה. יש לנו פה טבלה שמסכמת לנו את כל התכונות. הנה תכונת המחזוריות, בכל פעם שמוסיפים לזווית סיבוב שלם, הגובה המחוג חוזר לאותו ערך. צד שמאל יש לנו כתיב פורמלי, אני אתעלם ממנו כרגע. תחומי החיוביות, אמרנו שהפונקציה תסינוס חיובית ברביעים הראשון והשני. תחומי שליליות, היא שלילית ברביעים השלישי והרביעי. נקודות האפס, מתי יש לנקודות חיתוך עם ציר ה-X? בכל פעם שהמחוג נעצר על ציר ה-X, אנחנו יודעים שזה קורה באפס, בפאי, בשני פאי, בשלושה פאי, כל 180 מעלות, כל פאי רדיאנים. נקודת המקסימום, אנחנו ראינו שזה קורה כשהמחוג עוצר על החלק החיובי של ציר ה-Y, ב-90 מעלות, פאי חלקי 2, כמובן כל 360 מעלות נוספות או שני פאי רדיאנים, והנקודת מינימום שלה היא נמצאת בחלק השלילי, כשהמחוג עוצר על החלק השלילי של ציר Y, במינוס פאי חלקי 2, במינוס 90 מעלות, ב-270 מעלות, ושוב כל 360 מעלות או כל שני פאי רדיאנים. נעבור להסתכל על הגרף של פונקציית הקוסינוס. עכשיו זה כבר יהיה לנו קצת יותר קל. אמנם אנחנו מדברים על הקוסינוס ולא על הסינוס, אבל התהליך שנעשה הוא תהליך מאוד דומה. אז ניזכר מההגדרה, ושוב, הטעות שלי מופיעה פה, אבל אנחנו נמחק אותה בקלות. קוסינוס של זווית אלפא הוא שיעור ה-X של נקודת קצה המחוג, לאחר, כשם, לאחר שהמחוג עבר סיבוב בגודל אלפא, שאת האלפא הזאת אנחנו יכולים למדוד במעלות או ברדיאנים. כלומר, קוסינוס, להבדיל מסינוס שהוא שיעור ה-Y, בקוסינוס אנחנו עוסקים בשיעור ה-X. ואנחנו אומרים שלכל מספר ממשי אנחנו יכולים להתאים ערך של פונקציית הקוסינוס. והנה כאן אנחנו הולכים לעשות את אותו תהליך, נסתכל עכשיו על ערכי קוסינוס בין 0 ל-2 פאי, ונרחיב אחר כך את נקודת המבט שלנו לכל המספרים. בואו נראה מאיפה אנחנו מתחילים. קוסינוס של 0 מעלות או 0 רדיאנים זה שיעור ה-X, בנקודה הזאת שיעור ה-X הוא 1. אנחנו חיוביים. מיד אחר כך, כשאנחנו מתחילים לטפס במעלה הזוויות בין 0 ל-90 מעלות, או בין 0 לחצי פאי, תראו מה קורה. הפונקציה שלנו היא חיובית, אבל היא יורדת. אנחנו מקבלים פה בעצם מ-1, כאן יש לי רק דוגמאות כמובן, כן? באמצע יש עוד המון אינסוף מספרים, שאני יכולה למצוא את הקוסינוס שלהם, אבל אפשר לראות ששורש 3 חלקי 2 יותר קטן מ-1, ושורש 2 חלקי 2 יותר קטן משורש 3 חלקי 2 וחצי יותר... אנחנו עד שנגיע בעצם לאפס. זאת אומרת, אנחנו רואים שברביע הראשון פונקציית הקוסינוס היא חיובית, אבל יורדת. מה קורה לנו בתשעים מעלות, בחצי פאי? בחצי פאי יש לנו נקודת חיתוך עם ציר ה-X, זאת אומרת, ה X שווה 0, ומשם, תראו, אנחנו עוברים לערכים שליליים. אבל לא רק שאנחנו עוברים לערכים שליליים, אלא הפונקציה שלנו ממשיכה לרדת. היא מגיעה מ-0 עד למינוס 1. כלומר, אנחנו רואים שברביע הראשון וברביע השני פונקציית הסינוס שלנו היא יורדת. מה קורה לנו ברביעים השלישי והרביעי? אנחנו ברביע השלישי עדיין שליליים, כי זה ערכי x, אנחנו יודעים שברביע השני והשלישי ערכי ה-x הם שליליים, אבל אנחנו לאט לאט מתחילים לטפס ממינוס 1 למינוס שורש 3 חלקי 2 למינוס חצי, עד שנגיע לאפס, עוד נקודת אפס ב... פאי, שלוש פאי חלקי שתיים, או ב-270 מעלות, ומשם ברביעי הרביעי אנחנו כבר חיוביים ומטפסים חזרה למעלה עד שנגיע לאחד. בואו נראה איך זה נראה בגרף. בואו נראה איך זה נראה בגרף, נחזור לאותו יישומון גיאוגברה שהיינו בו קודם, רק שהפעם אנחנו נסתכל על פונקציית הקוסינוס. אז הנה נגדיל רגע שכולכם תוכלו לראות. נעביר את הזווית שלנו לאפס, נבחר את פונקציית הקוסינוס ונבקש מהאפליקציה, מהיישומון, לשרטט לנו את הגרף של קוסינוס לפי הערכים שבמעגל היחידה. אני מזכירה, כל פעם הוא נותן לנו בעצם את ערך ה-X. והנה אנחנו רואים, הפלא ופלא, מקבלים את גרף פונקציית הקוסינוס בין אפס ל-360 מעלות, בין 0 לשני פאי רדיאנים. שימו לב שכל פעם הוא נותן לנו בעצם את שיעור ה-X <coughs> של הנקודה על מעגל היחידה. אני רוצה רגע להראות לכם במקביל את פונקציית הסינוס. אני אתחיל עכשיו רגע מהאמצע, אבל תכף אנחנו נראה פה גם, אני טיפה מקדימה את המאוחר, את הקשר המיוחד שיש בין שתי הפונקציות סינוס וקוסינוס. אם נסתכל עליהם היטב, נראה שאפשר להסתכל עליהם גם כעל הזזה אחד של השני, הזזה אופקית. ונראה בהמשך איך זה יבוא לידי ביטוי, לא בשיעור שלנו היום. אז עכשיו נחזור למצגת. נחזור למצגת שלנו. ואחרי שראינו איך הגרף נראה, הנה אנחנו גם העתקתי את הגרף, העתקתי את הגרף למצגת ומיד נראה אותה. ואנחנו באמת רואים את מה שראינו קודם כשעברנו על הערכים במעגל היחידה. אנחנו רואים שברביעי הראשון, כלומר עד 90 מעלות, הפונקציה שלנו חיובית אבל יורדת. אחר כך ברביעים השני והשלישי, בין 90 מעלות ל-270, בין חצי פאי לפאי וחצי, הפונקציה שלנו היא שלילית, בהתחלה היא יורדת, אז יש לנו נקודת מינימום, ואז היא מתחילה לעלות. וברביעי הרביעי... בין פאי וחצי לשני פאי היא כבר עולה וחיובית, היא התחילה לעלות כבר בפאי. אז קיבלנו את הגרף, ובאמת שוב אנחנו שואלים מה קורה לזוויות גדולות יותר. כאשר הזווית יותר גדולה מ-360 מעלות, שני פאי רדיאנים, אז במעגל היחידה נתאים לזווית כזאת בדיוק את... כמו את, ה... את הנקודה. את הזווית של הנקודה שמתאימה לשארית החלוקה ב-360. שוב לדוגמה. לזווית בת 450 מעלות, שזה שתיים וחצי רדיאנים, נתאים את אותה נקודה שנתאים לזווית בת 90 מעלות, זה 450 לחלק ל-360, 1 ושארית 90, שתיים וחצי פאי חלקי 2 פאי זה אחד וחצי פאי, ואנחנו נתאים בדיוק את אותה נקודה. הנה באמת אנחנו רואים פה גם שהפונקציית הקוסינוס היא פונקציה מחזורית. אני חושבת שקל יותר לראות ולהבין את פונקציית הקוסינוס דווקא כשרואים יותר ממחזור אחד שלה, גם רואים כאן כמה היא דומה לפונקציית הסינוס בצורה שלה והיא פשוט הזזה שלה, הזזה אופקית שלה. אז אנחנו רואים מתוך הגרף קודם כל שהפונקציה חוזרת על עצמה כל 360 מעלות, כל שני פאי רדיאנים. ואיך זה נראה בגרף החזרה הזאת? אנחנו בעצם רואים שלכל שתי נקודות שנמצאות במרחק של 360 מעלות של שני פאי רדיאנים, יהיה לנו את אותו... קוסינוס שלהם. הנה כאן למשל מה שהוספתי בציור, קוסינוס של 0 שהוא 1 שווה לקוסינוס של 2 פאי שהוא 1 שווה לקוסינוס של מינוס 2 פאי שהוא גם 1. בואו ניקח עוד נקודה, קוסינוס של חצי פאי שזה כאן, אוקיי? זה 0, וגם קוסינוס של 2 וחצי פאי שזה כאן, הוא גם כן 0, וגם אם נלך לכאן, לקוסינוס של מינוס אחד וחצי פאי, זה גם כן נקבל אותו אפס. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אפשר להסתכל גם על נקודת המינימום. אז בואו נדבר על התכונות. באמת התכונה הראשונה היא תכונת המחזוריות, שכבר הרחבנו עליה, שפונקציית הקוסינוס חוזרת על עצמה כל 360 מעלות, כל שני פאי רדיאנים, זה לא משנה באיזה נקודה אני אתחיל, 360 מעלות, שני פאי רדיאנים, נתחיל מחדש, את אותו דבר. גם כאן, מה הערכים שהפונקציה מקבלת? בדומה לפונקציית הסינוס, כבר אמרנו שיש ביניהם הרבה מאוד דמיון, פונקציית הקוסינוס גם היא מקבלת ערכים בין מינוס 1 לאחת בלבד. אין אף זווית שהקוסינוס שלה ייתן לנו 2, 8, מינוס 17, זה לא קורה. קוסינוס של זווית הוא לעולם מספר בין מינוס 1 לאחת, כולל כמובן. אז איפה נמצאות נקודות החיתוך שלה ומהם אנחנו נגזור את תחומי החיוביות והשליליות? שימו לב, אפשר לראות כאן. שנקודות החיתוך שלה עם ציר x הן נמצאות במינוס פאי חלקי 2, בפאי חלקי 2, בפאי וחצי, אוקיי? ואז למעשה אפשר לראות שהפונקציה חיובית בין מינוס חצי פאי עד לחצי פאי. בעצם ברביעים הרביעי והראשון. והיא שלילית ברביעים השני והשלישי. <coughs> תחומי העלייה והירידה שלה נקבעים על פי נקודות הקיצון שלה. אז רק נדבר איפה נמצאות נקודות הקיצון שלה. לפונקציית הקוסינוס אפשר לראות שיש נקודת מקסימום ב-0,1. אוקיי? אז זאת נקודת 0,1 והיא נקודת המקסימום שלה. יש לה נקודת מינימום בפאי מינוס 1 שהיא נקודת מינימום, אפשר גם להגיד 180 מעלות מינוס 1. אז אם יש לנו מקסימום ב-0 ומינימום בפאי, בין 0 ל הפונקציה יורדת, ומפאי עד לשני 2 π ו כמובן גם יהיה לנו שוב נקודת קיצון בגלל המחזור, שני π אחת מקסימום, אז גם כאן יש לנו פה את תחום העלייה בין פאי לשני 2 גם כאן שוב יש לנו את הטבלה שלנו, שכמו שאמרתי היא קצת מייגעת, אז אני רק אסכם פה את התכונות, תכונת המחזוריות, כשמוסיפים לסיבובים שלמים של 360 מעלות, שני פאי רדיאנים, מקבלים את אותה תוצאה, חיוביות, <coughs> הפונקציה החיובית ברביעים הראשון והרביעי, ושלילית בשני ושלישי, נקודות האפס שלה קורות בחצי פאי ובמינוס חצי פאי, וכמובן במחזורים, נקודת המקסימום קורית באפס, ועוד כל פעם שני פאי, שני פאי, שני פאי, נוסיף שני פאי, אני אסביר בהמשך מה זה השני פאי K הזה, והמינימום קורה בפאי ובכפולות של אה, אה, שני פאי רדיאנים. והפונקציה כמובן עולה ברביעים השלישי והרביעי, והיא יורדת ברביעים הראשון והשני. אנחנו רק נתחיל לטעום עכשיו מפונקציית הטנגנס, כי לא נספיק יותר מזה, ונמשיך בעזרת השם בפעם הבאה. זוכרים שהקדמנו את פונקציית הטנגנס במשולש ישר זווית? עכשיו, אני מניחה שאתם זוכרים שהייתה, שלמדתם זהות, שמקשרת בין ה... טנגנס <tangents> לסינוס וקוסינוס, והזהות הזאת אומרת שטנגנס אלפא שווה לסינוס אלפא חלקי קוסינוס אלפא. תכף נסביר למה הזהות הזאת נכונה. אחת הדרכים להגדיר את פונקציית הטנגנס, יש לה גם הגדרות אחרות, היא כסינוס חלקי קוסינוס. עכשיו, אם אני אומרת שפונקציית הטנגנס היא סינוס חלקי קוסינוס, מה יקרה לתחום ההגדרה שלה? הרי פונקציית הסינוס ופונקציית הקוסינוס, ראינו שהן מוגדרות לכל מספר ממשי, אבל ברגע שאני מדברת על פונקציית הטנגנס ואני אומרת שהיא סינוס חלקי קוסינוס, הרי בכל פעם שקוסינוס יהיה 0, הפונקציה שלי לא תהיה מוגדרת. ולכן אנחנו נקבל שהיא לא מוגדרת כשקוסינוס Alpha שווה ל-0, שזה קורה כאשר X שווה לחצי Pi או למינוס חצי Pi. אני אראה לכם בזריזות איך יראה גרף פונקציית הטנגנס, אני לא אספיק אפילו באפליקציה, אבל אנחנו כן יכולים לראות שהיא נראית מאוד מאוד שונה מהסינוס והקוסינוס. אני רוצה רגע לדלג טיפה הלאה. ו... לא ראינו את התכונות של הטנגנס, נראה אותן בפעם הבאה, אבל לסכם מה עשינו. ראינו איך נראים הגרפים של הפונקציות סינוס קוסינוס ונגענו טיפונת בטנגנס, ולמדנו על התכונות של כל אחת מהפונקציות באמצעות הגרף שלה. אנחנו רק בהתחלה, ובעזרת השם בשיעורים הבאים נראה איך בעזרת כבר מה שלמדנו, נוכל להצליח להתמודד עם שאלות של חקירת פונקציות טריגונומטריות. אז נלמד איך גוזרים, נחזור על פתרון משוואות טרגונומטריות, וכמובן נתראה בקרוב. תהיו חזקים, תישארו בבית, להתראות.